הדבר הכי חשוב שעשיתי בחיי, זה היום לעזור פה בארגון המתנה הנפלאה הזאת, לאנשים שבדיוק בתקופת הקורונה מרגישים את הקושי, לא רק את הבדידות, גם את החיסרון של האוכל ושל המילה הטובה ושל ההתייחסות, ואני מודה שיש חברה כזאת של עמותת יד עזר לחבר שנרתמים למען האחרים שזקוקים ואוהבים. אני רציתי אמר רק תודה לאחווה אנשים, לא חשוב איזה דת, איזה סוג, כולם אנשים בארץ ישראל. תודה כולם. אני מכירה את העמותה מזמן והיא עוזרת באמת לכולם. אין מה להגיד. כולנו לבד פה. כולנו לבד, רובם לבד. מבינה? יהיה טוב, יהיו ימים יותר טובים, אני מקווה. בעזרת השם, ואתם נהדרים, באמת נהדרים, אין מה להגיד. עכשיו קורונה, זה, כן. עכשיו עוזב, עוזב זה, תודה, תודה, זה חשוב, חשוב. תודה. תודה.